ולהגיד, אוקיי, זאת האמת. אבל יש לך כזה משהו שאת... זאת האמת מבחינתי. אבל יש לך משהו כזה. למה? להגיד, אני חושבת שכל התשובות נכונות באותו מידה, זה האמת מבחינתך. אז איך אני... איך בסופו של דבר, למשל בסיטואציה מסוימת, איך אני פועלת בסופו של דבר, אם גם זה נכון, וזה גם בסדר, וזה גם, גם זה בסדר. מה? את רוצה באותו מידה את כל האפשרויות? אבל למה שאני אבחור? למה שאני אבחר אם, אם כולם בסדר מבחינתי? גם תבחרי. בסדר, לא רק בסדר. אז אל תבחרי. אנחנו דברים עליה עכשיו. אז לא לבחור? תראי, אם את חושבת שכל האפשרויות שוות ערך, אז מה השאלה? לא הבנתי עוד פעם את השאלה. אם את יש לך מצב שנגיד כל האפשרויות נראות לך טובות באותו מידה, אז מה השאלה? נגיד שאת רעבה ואת לא יודעת מה לאכול, ויש לך שלוש אפשרויות, את חושבת שזה טוב באותו מידה, אז מה את עושה? אוכלת אחת מהן. נו יפה, אז מה השאלה? מה השאלה? אז מה האמת? האמת היא שכל האפשרויות טובות באותו מידה. מה את חושבת, שיש אפשרות אחת יותר טובה מאחרות? בוא נניח שאני מצליחה לשכנע את עצמי שכולם טובות באותה מידה. יפה, זאת האמת. אבל לא טובות ברצון, דרך. אז אין פה בכלל אמת. למה? יש אמת. האמת היא שכל אפשרות טובות באותה מידה, זאת האמת. וגם לא טובות באותה מידה. זאת, את חושבת? אז יכולות, מה האמת? הן טובות באותה מידה או לא? את רוצה את הדוגמה? תראי. נגיד שבן אדם חושב שכל האפשרויות טובות באותו מידה. כן. אם הוא באמת חושב את זה, אין לו בעיה. למה אין לו בעיה? כי גם איפה שאת נמצאת עכשיו זה כבר אחת מהאפשרויות, ואת כבר נמצאת בה. אז אם כל האפשרויות טובות באותו מידה, אז ישר עם האפשרות הקיימת. את לא צריכה לעשות כלום, את כבר באחת האפשרויות. אם את באמת חושבת שכל האפשרויות טובות באותו מידה, אז את גם לא חייבת לשנות. נניח שאני לא חושבת עכשיו כרגע שכולם... לא, במידה אם את חושבת את זה, זה בעיה. אבל אם הייתי חושבת שכל האפשרויות אותו דבר, אז פעם אני יכולה לבחור ככה, ופעם אני יכולה לבחור ככה. אז מה השאלה? כל פעם אני יכולה לבחור משהו אחר. אז מה השאלה? כרגע אני בוחרת במשהו כי אני חושבת שהוא טוב יותר מדברים אחרים. נו, אז מה השאלה? אז אני אומרת, אם באמת אני אגיע למצב שכל האפשרויות מבחינתי יהיו טובות באותה מידה, כן, אז אני יכולה פעם לעשות ככה, ופעם לעשות הפוך. יפה מאוד, אז מה השאלה? אז מה השאלה? רגע, שנייה, תן לי לגבש את השאלה. את לא יודעת עדיין מה השאלה. לא, אני יודעת מה השאלה. אז אין לי אחיזה בכלום בעצם. למה? את אוחזת בזה שכל האפשרויות עבוד באותה מידה. שהן משתנות, הן יכולות להשתנות גם כן, כל הזמן. כן, גם בזה את אוחזת אפילו. זה אחיזה קצת לא, קצת, זה לא מרגיש לי כמו אחיזה. זה מרגיש לי כמו... למה? כמו משהו... למה? תלוש. וזה לא טוב לך? אני עוד לא יודעת לחיות ככה, זה לא ש... את מתכוונת להגיד שבגיל אפס הרגילו אותך שיש טוב ויש רע, ותמיד צריך למצוא מה טוב ומה רע, ולפי זה ללכת. ופתאום את אומרת, גם מה, אני חופשייה? מה, שחררו אותי? עכשיו מה אני אעשה? אומרים לך את חופשייה, תעשי מה שאת רוצה. אז קשה לך, את אומרת, אבל תמיד היה לי סדר יום מסודר, אמרו לי מתי לקום, מתי זה, תמיד היה לי טוב ורע שניהלו אותי, עכשיו אמרו לי, אין טוב ורע, את אלוהים, תעשי מה שאת רוצה. אבל לך שאת חובה את זה, זאת אומרת, אבל איך אני אסתדר כאלוהים? אני לא יודעת, אני רוצה לחזור לכלא. תחזרי לכלא. אבל אם תרצי לצאת, אל תתלונני. זה לא שאני חובה את זה, אני כאילו... מבינה את זה. צריכה להבין את זה יותר, שבאמת יש לי את האפשרות באמת להיות חופשייה. ולא לא, לא, לא לקחת צד מסוים, או כן לקחת צד לפי ה... אם יום אחד יגידו לך שאת לא צריכה יותר לעבוד, מה תעשי? אני לא אעבוד. בכלל לא? ומה תעשי נגיד?
תני לי לקטע בית. אוקיי, סיימת נקוד את הבית. מישהו בא, נקרא לך את הבית. מה תעשי? אני מצא משהו לעשות. מה לדוגמה? לא יודעת. מה לדוגמה? אני אלך לטייל. טיילת בכל העולם, זהו, הלאה, מה עכשיו? אבל למה אתה שואל את זה? איך זה קשור? אני שואל. איך זה קשור למה שאני שאלתי? אני שואל, מה תעשי ביום שתסיימי את כל המשימות? מה תעשי? אני יכולה לעשות מה שבא לי. אז תעשי עכשיו מה שבא לך. כי להבין שכל מה שאת עושה זה טוב באותו מידה, זה כמו להגיד, סיימתי את המשימות. זה אותו דבר, זה אותו מצב. אם יתנו לך תרופה... אבל למה זה מרגיש לי כאילו... אני מאוד לא מורגן, לא מסודר, כזה... אם עכשיו היו נותנים לך כל חודש להרוויח 1,000,000 שקל. בהתחלה זה גם מרגיש לך כזה מלחיץ, מה אני אעשה עכשיו עם הכסף, אני לא יודעת, מה יהיה, נכון? כן. את רואה, גם דברים טובים מלחיצים. זה הסיבה גם שאת לא מרוויחה 1,000,000 שקל בחודש, כי זה מלחיץ אותך, את לא רוצה להתעסק בזה. מה את רוצה לשאול? רציתי להגיד שאני מבינה למה היא מתכוונת, כי... איך את יודעת שזה מה שהיא מתכוונת? אולי זה מה שאת חושבת שהיא מתכוונת? שאני חושבת שאני מבינה. אוקיי. אבל בקטנה, נגיד אם אני לוקחת מחויה מאוד מאוד רציני, שעד עכשיו היה לי אותו להרבה מאוד שנים, ואני כבר לא מסתכלת עליו כמחויה ולא כאפשרי, אז אני סוג של... בכאוס כזה. כי עכשיו זה מה שכיוון אותי כל החיים. עכשיו אם אין לי אותו, אני סוג של ב... את חוסכת, שאת עובדת, או כשתעבדי, תחסכי לפנסיה נראה לך. כן. למה? אבל אם תצאי לפנסיה, תהיי בכאוס, לא תדעי מה לעשות. אני עכשיו לא יודעת מה לעשות, אני גם לא צריכה לעבוד, וגם יש לי כסף, אני כבר לא יודעת מה לעשות עם את זה. אז השאלה, אז אני עכשיו נגיד לוקחת... אז מה את עשייה אז? מה את עשייה אז? שנייה, אני עכשיו לוקחת רק מחויב אחד. עד שבעצם כל ההחלטות שלי הם אותו דבר בעצם, גם טוב וגם רע. אם בן אדם מגלה שהוא לא חייב כלום, זה בשורה טובה או בשורה רעה? בשורה טובה, השאלה שלי, איך אתה מנהל את החיים שלך? אתה לא חייב גם לנהל אותם, אל תנהל אותם. אתה גם לא חייבת לנהל אותם. אתה צריך משהו שינהל אותם. הם מתנהלים בכל מקרה. נכון. זה כמו שהיה לי כאילו את הדרך הזאת, אם לא תעשי כלום, אם לא תעשי כלום, אם לא תעשי כלום, את חושבת שלא יקרה כלום? יקרה. אוקיי. אבל זה קצת קרוב למה שהוא אמר, אני סוג של עם הכל אותו דבר, והחיים נמשכים בלי שאני אחליט משהו. נו, ועכשיו את מחליטה משהו? ועכשיו את מחליטה משהו? עכשיו אני כן. מחליטה? לפי מה את מחליטה את זה? את מחליטה אם להיות פה או לא? לפי מה את מחליטה את זה? לפי זה שראיתי יותר יתרונות בחסרונות. ומי מחליט לך שתראי יותר יתרונות בחסרונות? אני. לפי מה את מחליטה לראות בזה יותר יתרונות בחסרונות? לפי מה שאני יודעת עד כה. ולפי מה, ומי מחליט מה תדעי עד כה? אני כיוונתי את עצמי לדעת. ומי מחליט שתכווני את עצמך לזה? מי שגידל. אה? ומי מחליט... ואז את מחליטה מי יגדל אותך? אז זה לא תלוי בך בסוף. בסוף, רצף החיי שלי לא... נו, את רואה, זה בכל מקרה את לא שולטת בזה. ואם הרוב תלוי בי ולא... מה תלוי בך? תני דוגמה למשהו שתלוי בך. מהרגע שהתחלתי להיות עצמאית, תלוי בי. מה הדוגמה? פעולה אחת שאת עושה שבליה בך. עכשיו את יושבת, זה תלוי בך? אם את יושבת עומדת, למה את יושבת? כי זה יותר יתרון מחיסרון. ובמה זה תלוי אם תראו יותר יתרון או חיסרון? אם נגיד הישיבה שלי... רגע, במה זה תלוי אם תראו יותר יתרון או חיסרון? ובמה תלוי הידיעות שלך עד כה? ובמה תלוי הידיעות שלך עד כה? למה בסופו של דבר? בהתחלתו של דבר. איפה זה תלוי בך? איפה ראית שזה תלוי בך? איפה החלטת? גם בחשיבה עצמאית. את לא מחליטה על כלום, בכל מקרה. תראה לי דוגמה למשהו שאת אומרת, הנה, זה אני החלטתי. אני החלטתי להיות פה. באמת? כן. למה את פה? בגלל הרצונות. נכון. מי החליט לך מה הרצונות? אני. את? ולפי מה החלטת שזה יהיה הרצונות שלך? שקבעו לי שאני לא רוצה. אז קבעו לך, אז לא החלטת.
אם בכל מקרה את לא מחליטה מה את עושה, אז מה אכפת לך, מה יקרה כשתחשבי שכל אותו דבר? מי אמר שצריך לתכנן את התוצאה הסופית? אני. אה? אני. אוקיי, מעכשיו אני אומר לך לא צריך לתכנן את התוצאה הסופית. למה? למה כן? למה לא? את רוצה לתכנן את התוצאה הסופית? תתכנני. אמרתי לך, אל תתכנני, אמרתי לא צריך. אני רוצה לתכנני. אני אומר לך, בכל מקרה הדברים קורים, בכל מקרה, זה לא שעכשיו את יודעת לפי מה את מחליטה, גם עכשיו את לא יודעת לפי מה את מחליטה. אבל החלטתי משהו. גם אחר כך תחליטי משהו. אבל אם אני... אז אל תחליטי כלום. אם כל האפשרויות פתוחות... אז תשארי באפשרות הקיימת באותו רגע. אל תחליטי. לא, את לא תחליטי. את פשוט תשארי במצב הנוכחי שבו תהיי באותו רגע. שזה לא לבוא. אם לא תהיי פה, אז תגיעי למצב שכל האפשרויות רואות אותה מידה, אז לא תשארי איפה שאת. אל תבואי. אחרי שתביני שכל האפשרויות רואות באותה מידה, אז אל תבואי. ראית פעם קיר שזז מעצמו? לא, למה לא? הוא חושב שכל אפשרות עבוד באותו מידה. אז למה לזוז? זה טוב באותו מידה. אבל אם אני בוחרת להישאר באותו מצב... את לא בוחרת, את נשארת. אני נשארת באותו מצב. כן, כן, לך סיבה לבחור אחרת. אני נשארת באותה נקודה, אז אני לא מתקדם. לאיפה צריכה להתקדם? הכל טוב באותו מידה, אי אפשר להתקדם. למה לא להתקדם? אי אפשר להתקדם, זה מעגל סגור, אם הכל טוב באותו מידה, כבר אי אפשר יותר להתקדם. יש פה עצמא. אז מה הטעם להגיע למצב הזה? אל תקי. היא שאלה אותי מה יקרה אם היא תגיע, נכון? אמרתי לה, לא רוצה, אל תגיע. את רוצה להיות פה ולהמשיך לנסות להגיע לשם, וכשתגיעי לשם תגידי למה הגעתי לשם, זה גם בסדר. הרי מנסים להגיע לזה, הרי למה את, את לא, מה את חושבת, שעדיף להגיע לזה או לא? את חושבת שעדיף להגיע למצב שתהיה משוחררת לגמרי מכל המשימות? לא. אז בשביל מה להתאמץ? אני אומרת ש... למה בן אדם מתאמץ? שווה להגיע קרוב, אבל לא עד לשם. ואם תגיעי קרוב, תהיי מרוצה? זה בדיוק הקטע, שאם אני אגיע למצב ש... אולי את כבר קרובה לשם. אז אני לא יודע מה לעשות. אולי את כבר קרובה לשם עכשיו. זאת אומרת, שכל פעם שיש לך איזו משימה, ואת מנסה לפתור אותה, את מסכנת את עצמך, זה מה שאת אומרת. אני שואל אותך, מה האלטרנטיבה? אין טעם, זה גרוע בדיוק כמו פה, אבל מה האלטרנטיבה? להגיד, אני נשארת פה? אם תשיגי את כל מה שאת רוצה, אם לא תשיגי את כל מה שאת רוצה, אלא אחריו, אם כן, זה מלך. שגם אם כל האפשרויות יהיו פתוחות, אני עדיין אעמוד באותו מקום. אני אומר שעכשיו, בן אדם רוצה למלא את הרצונות. מה יש שהוא ימלא את הרצונות? תגיד, משעמם לי. אז מה נעשה? בכל מקרה... מה? בכל מקרה... לך? אני ככה רצונות חדשים. אני בכל מקרה לך רצונות חדשים, בשביל מה אני צריך להתאמץ למלא את אלה? מה נעשה? לא יודע. אז מה עושה באמת מי שמגיע לנקודה הזאת? מי שבאמת לא רוצה כלום, אין לו שאלה מה הוא עושה. מה אכפת לו מה הוא עושה? לא בעיה שלא מה הוא עושה. אז אתה אומר שכשנגיע לנקודה הזאת, אז כבר... מי יגיע? אני. לאיפה תגיע? לנקודה הזאת שהכל אותו דבר. אם הכל יראה לך אותו דבר, אז כבר לא יטריד אותך מה את עושה עם עצמך, כי מה אכפת לך, זה הכל אותו דבר. אז אתה אומר שהשאלה עולה בגלל שאני אושה? כן. מה אתה רוצה להגיד? לא, עלה לי איזשהו משהו ש... עכשיו אני נמצא באזור שהוא באופן יחסי, שומרים בו על החוקים.